טוב, אני חוזר לבית הספר, שאלה איזה תיק אני אקח. סתם, אני בקניון, אבל תקשיבו, לפי הנתונים שיש לי, אני הולך לשבת במסעדה הכי מצליחה בישראל. תכף נדון בזה, וזה גם הפעם השנייה שלי פה. ביקורת חוזרת אחרי 8 שנים. מה זה התור הזה? כמה מערכות יש פה, אלוהים? מה קורה? יש לנו מקום, אני מקווה, כי הזמנו. בוודאי, כמה תהיו? רק אני. מה זה, את שמפניות? אבל ריקות, הן ריקות, עליתי עליכם. מה, תגלה. לא לגלות, אה? וואו, הייתי כאן לפני 8 שנים, כשהמקום הזה רק נפתח. בבקשה. ממש בתחנת דלק. באיזה חור בתל אביב, ולא קיים רמת אביב, לאכול ככה. שלא יראו אותי, רגע. 8 שנים עברו, נראה מאוד דומה, רק מפוצץ בערך פי 1,000. היי, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? תרצה להשתול משהו בינתיים? מים מינרלים מוגזים אפשר? פלגרינו, פרייר. לא אכפת לי. תלוי מי ישלם לי יותר לקמפיין. כשזה יגיע, אני אבחר. מה, יש עסקיות? כן, אם אתה לוקח מנה עיקרית, פסטה, דגים או בשר, אתה לוקח מנה ראשונה לבחירה. טוב, אז אני אסתכל, יש איזה המלצות משהו? מבחינת הבשר, כמובן, יש לך את הסטייק אנטריקוט שלנו, של פרה שמנה, בשר מיושן, מנה מולה, 300 גרם. אוקיי, אני אסתכל, תודה. אין בעיה. תקשיבו, אני הולך לגלות לכם סוד. אני לא יכול להוכיח את זה עכשיו עם רואה חשבון וניירות, אבל מהמידע שהגיע אליי מעולם המסעדנות הישראלי, אני יושב עכשיו במקום הכי נבחי בישראל. משהו כמו 1,200 איש אוכלים כאן ביום. והמחירים לא יותר מדי גבוהים. אתם רואים, למשל, אם אני אקח את הסטייק הזה ואני שוקל לקחת, אני הולך לשלם על כל הארוחה 155 שקלים, כי אני מקבל גם מנה ראשונה, שזה סביר מאוד לסטייק במדינת ישראל היקרה. ומה את ממליצה מכל ה... מהרשתות של העסקית, יש לנו את השרימפס פלאפל, של מנת הדגל שלנו, היא הולכת פה הרבה שנים. ויש לך את הסלט העגבניות צ'רי, טיפה בצל, שום, על קרם חצי. לא, בואי נלך על השרימפס פלאפל. מעולה. תרצה אולי משהו מהתפריט האסיאתי שלנו? האמת שסושי, אין כמעט יותר בתל אביב סושי, חוץ מכל הסושיות מיונז המגעילות האלה. גם פה הכל עם מיונז וגבינות. לא. קודם כל יש לנו את הלוקוסים שלנו, הם מעולים. יש לך את הסן פרנסיסקו, בפנים זה לוקוס בטמפורה עם מעטפת של סלמון. אני רואה זה באזור ה-80 ומשהו שקל כל נכון. רול. אתה תאכל איתי? אני אקח 2 רולים? יאללה. יש לנו בעסקית כוס יין, הנחה ב-38 שקלים, סביליון בלנד, סרסר מעולה. אוקיי, סרסר. יאללה. איזה מנה עיקרית תרצה? את האנטריקוט. מעולה. תהנה. תודה. אז התחלנו עם עסקית, אבל יש לי תמיד עיניים גדולות, אז במקום שאולי ישלחו לי מנה לטעימה, לקחתי עוד מנה, לא נורא. איזה תור שם, אני רואה במראה פה מול העיניים, מאות אנשים, סתם אני מגזים, אולי 10. תודה. זה לא יאומן שאתה מקבל יין כזה איכותי במחיר כל כך זול. שזה היה משהו פחות מ-40 שקלים, כל הכבוד. התברר שסוד ההצלחה זה לא בהכרח מחירים בתקרה. שימו לב, מסעדנים גרידיים, תלמדו קצת איך עובד מקום במחירים נורמליים ומרוויח יותר מכולכם ביחד עם ה-1,000 שקל לזוג שלכם. בבקשה, זה השרימפס פלאפל. הסושי כבר יגיע. גם בביקור הקודם שלי, לפני 8 שנים, לקחתי את השרימפס פלאפל. זה באמת סיגניצ'ר די של המקום. אז היו לי תלונות. הייתי מעדיף שהשרימפס יהיה... תטרי. מסכים איתך? מה יהיה הפעם? טוב, יאללה. זה כל ההצגות האלה. אתם יודעים מה הרוטב הזה פה? טחינה מעודנת. מתי אכלתי משהו על בסיס טחינה עם שרימפסים? אף פעם לא. אבל ברגע שהשרימפס מצופה בחומוסים כמו שמכינים פלאפל, זה עובד מדהים ביחד. וואו, יש לנו גם שיליה של עגבנייה פה. אני רואה שאייל שני השפיע גם פה. מה זה? למה מפלסטיק?
סליחה, מזלזלים בי. מה, אני במקדונלדס? אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים, יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. בבקשה, זה הסושי, התורו רולר בסן פרנסיסקו. תהנה. תודה. למה הזמנתי כל כך הרבה? אתה אשם. איי, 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 too much, אבל רגע, לא שמתי סויה. כמו אחרון הקלושרים, בפלסטיק. לא מקובל עליי. אלה ביצי דגים פה למעלה. אפשר להשיג היום הכל, לא נקרא לזה קוויאר. למרות שהרוסים אצלהם קוויאר זה כל סוגי ביצי הדגים. הסלנו, אתם רואים שהוא נורא בהיר, פחות ורוד, יותר לבן, כי זה הטורו, נורא שמן, זה החלק הכי שמן, ובפנים אתם רואים את החלק היותר רגיל, אהבתי. מיונז יפני. טעים לעניין, שוב פעם. אני הרמתי ידיים פעם כל המיונזים וזה. אפשר לקרוא לזה עד מחר מיונז יפני. אני לא אוהב אותו. אבל עשוי בהקפדה, טעים, לא הרבה אורס כמו שאתם רואים. המילוי בפנים מוכן היטב. יאללה, אני חושב שהגיע הזמן של הסטייק. איך האוכל? הכל בסדר? האמת שהכנתי הקלטה, כי נמאס לי כבר להגיד את זה, שאני אומר... זה בשבילך סטייק אנטריקוט. לא שאלת אותי אם זו פרה מפקירה, אבל היא לא. זה סטייק מעולה. לא, אבל הסטייק מעולה. אבל רק עכשיו תכננתי לשאול, רגע, אבל איזה גזע היא, את יודעת? מקומי, אני יודעת. שוב פעם פלסטיקים? תראו, יש כאן דיסוננס קוגנטיבי, ואני רוצה לדון פה. את הצ'יפס הם מגישים לי, כאילו אני באיזה ביסטרו הכי מפואר בבלגיה. אבל אז אני מקבל מיונז בפלסטיק, וזה מעליב אותי אישית. וזה בכלל. אוהבים את הצבע. המידיום פה, כן. אפילו קצת נוטה למידיום רער, אבל שנייה. הקליקות מושלם, מלא טעמים, אהבתי. בעיקר אהבתי את המחיר שלו כחלק מעסקית. אני מעלה רמה בדרישות שלי. לא רוצה נקודות חומות על הצ'יפס. למה? ככה. זה נקי. רק אני מתנצל בפניך, יקירי, שדחפתי אותך בתוך כוסית פלסטיק. וואי, צ'יפס מצוין. פריך בחוץ, רך מבפנים. אני הולך לשתף אתכם בהתלבטות קבועה אצלי. נמאס לי מקינוחים. לא רוצה לערבב מתוק אחרי האוכל. רוצה ליהנות מהסטייק, מהאוכל שאכלתי, להשאיר את הטעמים. לכן היום, פעם ראשונה, צריך להגיד לה, בלי בושה, אינני מעוניין בקינוח. אני יודעת שאתה לא רוצה קינוח, אבל יש לנו פה קרם פיסטוק, קינוח מושלם. את כאילו קראת את הבועה שלי? כן. קרם פיסטוק אפוי, קרם לימון מעל, גלידת יוגורט, פיסטוק צפון מעל. אני לא יכול להגיד לא. קוראת מחשבות, אה? בבקשה, זה הקרם פיסטוק. תהנה. תודה, איזה איסורי מצפון. למה אני לא עומד בהחלטות? טוב, זה נראה טעים. אוי אלוהים. לא מתוק מדי, הלימון מוסיף המון, ואני אמשיך. תודה רבה. טוב, אני מזכיר לכם ש-155 שקלים עולה פה העסקית, שזה האנטריקוט שאהבתי, והמנה הראשונה. כמובן שהוספתי לא הרבה, איכשהו הגעתי ל-440 שקלים, כי הוספתי את הסושי פעמיים, את הקרם פיסטוק 48,
מים מינרליים, נו, מה לעשות? וגם כוס יין ב-38 שקלים. כן, זה מובן למה המסעדה הזאת היא בין המצליחות, אם לא המצליחה ביותר בישראל, אבל אנחנו מנתחים את הדברים קצת אחרת. האוכל באמת היה טעים, הבשר היה אכן נתח שמנמן של פרה שמנמנה ונהדרת. גם הפלאפל שרימפ, אפשר להגדיר אותו כסיגניצ'ר דיש של השף, בהחלט מנה מפתיעה. הסושי היה בסדר. הבעיה היחידה, הרעש והמיקום. אתם יודעים, אנחנו בקניון, הרעש היה בלתי נסבל, מיליון אנשים ותור, אבל יש כאלה שאוהבים את זה, אני קצת פחות. 8 במדד שלנו.